החלק הראשון הוא במעשה, בעשייה. השני, באופן העשייה. והשלישי, בכוונה. גם על פי הסוד, עבודת השם מצטרפים בה כל הדברים הללו. בעבודת השם מצטרף המעשה והמחשבה. כמובן שאופן העשייה אולי זה נכלל במעשה, אבל ודאי אם אדם עושה המצווה במרץ ובחשק, זה מראה על אהבת השם. אם עושה אותה בעצלתיים כמי שכפה עושד, זה מראה שהוא לא חפץ ממצוותיו של הקדוש ברוך הוא. הכוונה היא יותר פנימית מן המעשה, היא יותר מעולה, זה בחינת נשמה. כאילו המעשה, תודה רבה, כאילו המעשה זה הגוף והכוונה היא הנשמה. כך גם לשון חז"ל מורה. חז"ל אומרים, תפילה בלי כוונה כגוף בלי נשמה. אז אפילו הדיבור כתוב רבותינו גוף. חל וחומר שהמעשה יקרא גוף. והכוונה קראו לה נשמה. כן, תפילה בלי כוונה כגוף בלי נשמה. אז הכוונה היא הנשמה, יותר דקה אמנם. הכוונה לא נראית לעין אדם. אדם עושה מצווה, רואים את המעשה, את המעשה רואים שהוא עושה, הוא רואה, הוא ממשש, זה ניכר. אבל הכוונה, מה הוא, אדם מתפלל, יש אדם שכשמתפלל אפשר לראות שהוא לא מכוון, זה לצערנו שעות. יש פעמים שאדם בעוונות עומד בעמידה, ועיניו פקוחות על כל הנעשה בכל המקום. פונה ימינה, פונה שמאלה, ששום דבר לא יעדר. עיניו צופיות על הכל. אז אפשר לתאר כמה כוונה יש בעין. אבל כשאדם עומד ועיניו עצומות כמו שצריך, ורואים אותו עומד, עדיין אפשר לדעת. יכול להיות שהוא מכוון בתפילה. או גם יכול להיות שהוא דואג על משהו וחושב חשבון אותם. האם אדם מתוך צרע כל כך חזק, הכוונה בקלות, בקלות מסית את המחשבה מן התפילה לדברים של הבל וריק. על כן צריך בזה, מה, כבר אמרנו כמה פעמים, צריך אימון לתפילה. כמו שאדם מאמן עצמו בעניינים של הגוף, לחזק, להתרגל, צריך אימון לתפילה שיקרית. אם אדם לא מרגיל עצמו, אם יתפוס את כל התפילה, יעשה את כל התפילה, לעולם לא יגיע אליו. אבל אם הוא רציני, הוא עובד שלב שלב. בהתחלה עובד איזה חודשים, שלושה, ארבעה חודשים, על ברכה ראשונה, על מגן הרבה. ולוואי. ורק אחרי שהתברר לו שהיא כבר מחוזקת בידו, שתמיד כבר זה נהיה צוהר גל קבע, אם לא יוסיף עוד כמה חודשים, ולא יבטל ולא יתייאש, שבע יפול צדיק וקם, עד שיהיה לו קניין, שהוא שולט, אחר כך התחיל להוסיף עוד ברך. אם אדם אומר, אני אתפעיל בכוונה, תודה רבה, תודה, אני חושב שזה דבר של... זה מהמלאכות הקשות שבמקדש. להתפלל, מילה במילה, זה גם עבודה. הרבה מתרגלים בעוונות, בולעים ומדלגים בלי להרגיש. יש אדם שכבר לא יכול לומר את התפילה מסודרת. שזה אמור, אמרו רבותינו, כמונה מרגעצות, מילה, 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 מילה. באמת, אני זכיתי להתפלל הרבה פעמים
רבי יוסף מסעס עליו השלום. הוא היה כמו דודו של בי שלום, שהיה לו עבודה שקודם. יוסף היה גאון עצום. התשובות שלו כמו הקדמונים. לא אומן כי יסופר. שלט בכל התורה. באותם ימים לא היו כל הכלי עזר, היה שולט בכל מחמני תורה. שום רז לא המסלם. מדרשים ותלמודים וראשונים ואחרונים. היה חכם גדול, מיוחד ממנו, לא ראיתי כמוהו בחוכמה. בכל ענייני העולם. הוא היה מחכל גדול. יש אפילו כמה חולות שאנחנו לא נוהגים כמו. גם מרן גדול דורנו בן עובדיה שיחיה, כמה פעמים יצא אפילו בחריפות כדי שלא יטעו אחריו באיזה חולות. ברוב הפסקים שלו, רובם ככולם, רק יש כמה חולות מרוב שהיה רוצה לקרב את הדור, וגם מרוב היה עילוי עצום. פעמים עשה דברים בגאונות, אז יש דברים שאנחנו לא פוסקים, אבל ברוב ככל ודאי. והוא, יש אנשים שטעו מפני שהם מכן והיה דורש. כשהוא היה דורש, אי אפשר לי לתאר לכם, לחיי מתים במאמרו. במאמר פיו, אנשים היו עומדים, אף אחד לא זז. אני שמעתי אותו רבות, אבל אמרו לי שמכנס היה דורש, 3-4 שעות רצופות. אף אחד לא היה זז, לא נע ולא זז. לא יכולים לזוז, גם אם רוצים. מרוב שהוא היה מרתק אותם, אי אפשר, אפילו הדיבור הפשוט שלו, אתה חושב כאילו קורה מתוך איזה נביא, ישעיה, או יואל, או עמוס. דיבור שלו, העברית שלו, הכל היה מיוחד. אז מרוב שהיה מקרב, וגם מחל בפסיקה ההלכתית שלו, הגאון העולם, יש שחשבו, פעם אמר לי חכם אחד עליו השלום, היה נקרא אותו זמן, בדין שעד החרדית בחיפה, והוא התבטא קצת בחריפות על רבי יוסף. אמרתי לו, למה כבודו אומר כך? אמר לי, מפני, תראה, אמרתי לו, אתה חושב, אתה לא מכיר מה שהיה שם בחוסר, במרוקו. אתה חושב שאם הוא מכן ככה, סימן שיש חס ושלום איזה רוח זרה שהתערבה בו. תראו שמה אין רוחות כאלה מעולם לא נשבו שם. לא שרפורמים ולא קרוב אליהם ולא דומה להם, שמה כולם צדיק, צדיק גמור. מה שהוא מכן זה דעתו הלכתית, בתארה ובקדושה. אני זכיתי להתפלל איתו שנתיים לפחות, ליל שישי הייתי בא, פתאום הייתי משומע חלק מהשיעור, פתאום מנחה בערבית, והיינו יושבים ולומדים את זה, ומדברים בלימוד שעה, שעה וחצי, כל ליל שישי. כשהוא היה אומר, אשר יושבים בדרך כלל שלפני העמידה, בעולם לא שמעתי תפילות. בעולם. היה אומר אותה ביישוב, במלכות. הוא היה בבית דין, הוא ברפאל ברוך תולדנו על השם, בברוך היותר בוגר, הוא היה בבית דין. גם אותו שימשתי. בברוך תפילותיו היו בבחיות. בברוך היה נקרא חסיד קדוש. כל תפילותיו בבחיות ובהתלהבות שאין לתאר. וביוסף היה מיושב. שני סוגים, שתי בחינות בשורשי הנשמות שונים לגמרי. ואנשים חשבו, זה חסיד וזה אנשים, יש כמה שנות. ורק הקדוש ברוך הוא שיכול לדעת. שניהם קדושים, שניהם תיאורים, ואין אדם למי שמתבונן, אי אפשר לדעת מי יותר. זה מתפלל בהתלהבות ובחיות ובישוע דעת, אבל איך היו יוצאים המילים, מילה אחר מילה, כמו מילה מעלה מילה למעלה, והשלישית מעלה את שני, והרביעית, הכל, ואתה רואה, הכוונה איך הייתה. איתי, אני תמיד הייתי בא אחרי שהתפללתי מנחה. אנחנו היינו מתפללים בכולל, באחת. ושם הייתי רק בא בשביל, הייתי שומע את השלישות, הייתי שם לב איכות.
עד היום עברו כבר קרוב ל-40 שנה, ואי אפשר, כשאני נזכר מזה, כל גופי רועד ממש מרוב. לא ראיתי עוד דבר. ואנחנו בעוונות מתחילים, כבר מחכים מתי לגמור. רוצים, אם אפשר להוציא, כתוב שחזכו ישמיע לנו שני מילים בפעם אחת מתן תורה, שמור וזכור, שאומרים אנוכי ולא יהיה, מפי הגבורה שמענו, ויש, וחזל אומרים שכל עשרת הדיברות נמרו בתחת. זה דבר, אפילו שני דברים אי אפשר. היום ברוך השם, אכשור דרי, שאומרים 40 מילים פעם אחת. בעמידה מתחילים ואומרים ברכה שלמה או שתיים אפילו. יכול לומר רפאנו וברך עלינו, פעם אחת בדיבור. תוך כדי דיבור. חושב שהוא מתפלל. אז גם בשביל לסדר המילים, צריך גם כן עבודה בהרגל. קל בחומר, בין בינו של קל בחומר, על הכוונה. הכוונה זה הנשמה של התפילה. שמה צריך אומנות והתאמנות להרגיל עצמו מעט מעט, כל פעם חלק קטן, ולעבוד על זה חודשים. אפילו שכבר אדם, אם אדם זכה והתחיל לעבוד מגיל צעיר, השלב אשר חלק. אבל גם מי שכבר יתבגר, לא יתייאש, יעבוד. יעבוד על התפילה, זה עיקר גדול, זה עיקר גדול. אנחנו עומדים לפני השם יתברך, איך תהיה התפילה? צריך אדם להתבייש קצת מהקדוש ברוך הוא, להתבייש גם מעצמו, איך אפשר שיעשה. אז על כן שלושת הדברים שאמר רבנו עליו השלום, האחד זה עשייה, והשני אופן העשייה, האחד במה שבין אדם למקום, והשני במה שבין אדם לחברו. גם זה שני חלקים. אחד בינו לבין הקדוש ברוך הוא. מצוות רבות הן בין אדם למקום, והשני בין אדם לחברו. בין אדם לחברו בעוונות בדורנו, חושבים שזה, קוראים לזה נימוסים, אז יותר קוראים לזה מילת נימוסים, חושבים שזה דיפלומטיה, זה יפה, זה נחמדות, זה אינטליגנציה, מחפשים איזה מילים. זה מצווה של הקדוש ברוך הוא, זה מצוות מפורשות בתורה, ואהבת לרעך כמוך, זה הפילוסופים הוציאו, חס ושלום. או שזה מצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה, כמו שאמר, ואהבת את השם אלוהיך, אמר ואהבת לרעך כמוך. איך אנחנו נתעלם מזה? שאסור להרגיז את החבר, זה חושבים שזה המצאה? תורה אמרה, לא תונו איש את עמיתו, בהונאת דברים, כמה זה הונאת דברים? במילה, אומר לו מילה שמקניטה אותו, הוא עובר עליו של תורה. כמו אותו איסור שכתוב, שאסור לאכול חזיר, אותו איסור לא תונו, לא תרגיז אותו. נעשה דבר קל בעינינו, כאילו המצוות שבין אדם לחברו, זה עניין של נימוס, עניין של מעמד. בשתיים רעות יש בזה לפחות. הרעה הראשונה, היות וחושבים שזה רק נימוסים, רק... אז ממילא אומר אדם, אם אני רוצה, אני רוצה להתנהג. בנחמדות, מוטב, ואם אני לא רוצה, אני לא מוכרח, אני לא רוצה להיות כזה אינטליגנט, כזה, אני רוצה להיות איש פשוט, אז אני יכול לקלל ויכול להרגיז, ויכול... ככה הוא חושב, כי הוא חושב שזה נתון בידו. הדבר השני הוא לא פחות חמור. כשאדם יודע שזה מצוות השם, הוא עושה את זה בשלמות. אם הוא יודע שזה רק בשביל הנימוסים ובשביל להיראות יפה, אז הוא עושה את זה לפנים. אבל ליבו בלעימו, כשאין לו מי שיראה אותו, עובר על כולם. כי הוא לא עושה את זה לכבוד השם. זה אמרתי על העניין, כתבנו כללי האתיקה, אם היום קוראים לזה כללי האתיקה. המציאו המצאה, כללי האתיקה.
אז יש כאלה אתיקה גם של כל של הרופאים. אז אני כתבתי כלי אתיקה של הדיינים. כלי אתיקה. איך הקוראים? כדי שלא לא תהיה כהנת, חס ושלום, פחותה בעיניהם. אז כתבתי שם בהקדמה, מה שהתחדש בדורות האלה, או בדור הזה, כללי אתיקה, בטרם הרים יולדו, לפני שידעו העולם כרוכתו בתורה, נתנה לנו את כללי האתיקה. תורה קבעה, איך צריך לדיין, איך צריך להתנהג, איך צריך לשמוע, איך צריך, איזה יראה ואיזה חוכמה ושונא בצע וגיבור. הכל הכל כתוב בתורה, כמובן בקצרה, חזל בגמרא יריחו, ברמב״ם מפורט ובשוחה ארוך. אבל מלבד שזה אצלנו, זה תורה, וזה מאז ומתמיד, מלבד זה יש הבדל גדול. הם כותבים כללי האתיקה, ואנחנו כותבים כללי האתיקה. הם שומרים ואנחנו שומרים. אבל יש הבדל גדול. כל מה שהוא מצוות אדם, אדם שומר למול האדם. המחשבות שלו, איך לא יתפס, איך לא יעבור ויתפסו אותו. אבל כשברור לו, בדק, ויפנקו בחו וירקין איש, ברור לו שבעי תפוס אותו, עושה מה שליבו חמץ. מי יאמר לו מה תעשה? הוא עשה את זה בשביל בני אדם. כך זה על פירות. אבל אם זה אתיקה שהקדוש ברוך הוא קבע, והוא ציווה, אנא מפניך אברח, איפה יכול להסתתר? ואני לא ראינו נאום השם, השם לא רואה. זה כללי אתיקה אחרי. זה מדברים אל המצפון, וכמו שאמרו חכמים, עדיין הרגי, חרב בין הלכותיו, גיהנם. זאת אומרת, זהו בינו לבין קונו. מה יעני מה יאמר? איך יוכל להסתתר, איך יוכל להסתיר מעשיו? גם מחשבותיו לא יכול להסתיר. אם הוא חושב להסתיר מחשבותיו, השם יודע מחשבות אדם, כי הם בהוות. הוא בוחן ליבו תוכליות, הוא יודע מה אתה מתכוון, כל דבר. השתבח שמונה. זה עניין אחר, התורה, כשאדם עושה את זה מתוך עבודת השם, זה רמה אחרת. זה רמה אחרת, זה דרגה אחרת לגמרי, זה עבודה אחרת. הנהגה אחרת. זה לא אצלנו, זה לא נימוסים, בן אדם, אנחנו טועים. חושבים בן אדם לחברו, זה יופי, זה הדר או זה הידור. לא, כל הכללים שבין אדם לחברו, בלי כללי ובלי אתיקה, הייתי עושה שאלות כדי לעורר כל מיני שאלות. בתוך הדברים שאלתי אותם, מה יותר חמור? מצוות שבין אדם למקום ומצוות שבין אדם לחברו. היו כמה אחדים ניסו להסביר זה, אומר, זה יותר חמור, זה אומר, זה יותר... שאלתי למה, למה... באמת אמרתם אתם אלה שאמרו בן אדם לחברו יותר חמור צודקים, אבל למה? אז אחד אמר אני יודע את ההסבר. נו בבקשה תאמר לנו. אבל בן אדם לחברו זה בעיה, אם אתה פוגע בו אתה צריך לפייס אותו, לתקן, זה לא תמיד הוא מקבל את זה. אבל בן אדם למקום, מה הבעיה? אם לא טוב במקום, אז זה הולכים במקום אחר, מה הבעיה? אין שום בעיה. כן. בעוונות הרבים, לא, אפילו דברים יסודיים, בסיסיים, לא לומדים. אבל באמת, בעיקרון, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. באמת בן אדם לחברו יותר חמור. כשהוא חוטא כלפי חברו, הוא עבר על מצוות השם. אם הוא רק הקנית אותו בדברים, הוא עבר על לא תונו, השתם איתו. עבר עליו. אם הוא שיקר לו, לא תכחשו. אם הוא גנב, לא תגנוב. הוא עובר עליו. מלבד זה, אפילו יחזור בתשובה על עליו, לא מועיל. אין יום הכיפורים חבר עד שירצה את חברו. הוא צריך גם לפייס אותו וגם משל גזל אותו. התורה נתנה תיקון לגזלה והשיב את הגזלה אשר גזל.
בא, הביא את הגזלה כמו שהיא, השיב לו. כבר התחפר? לא. השיב, אמרה תורה והשיב, ישבתי. לא, אדוני. כשגזלת אותו, הוא גם הצטער. הוא הצטער, הוא הרגיש עלבון. אתה יודע, אדם יושב, מחזיק כלי בידו, באחד ככה חוטב והולך. מסכן, מרגיש אכזבה, מרגיש עלבון, מרגיש חוסר ביטחון. זה חמור מאוד. יש פה גם לא תונו, לך תפייס אותו. עכשיו הלך, פייס, נאמר, הוא אומן גדול ופייס אותו באומנות עד שהוא התרצה. באמת התרצה, בלב שלם. גמר? לא, עוד לא גמר. השיבתי את הגזלה, פייסתי אותו, מה אתה רוצה עוד? עכשיו תבקש סליחה מהשם, עברת עם מצוות השם, לך עכשיו תחזור בתשובה. אז מה יותר חמור? בן אדם לחברו חמור. ועץ הרע משגע אותנו, עושה לנו מצוות של אדם החברו, כאילו איזה דברים, ככה אם תרצה, כזה, אנחנו נסתדר כבר, לא בעיה, אנחנו בינינו, אחר כך נשמור לי ושתמחול לי ומחול לך, גמרנו. חושבים זה משחקים, צריך להיות זהירות בזה מאוד מאוד, בשביל זה הרב משווה אותם, התחיל עכשיו, לבאר את החלק הראשון של חסידות, שישבו שלושה חלקים, הראשון זה מעשה. המעשה מתחלק לשניים. בין אדם למקום, זה מעשים שבין אדם למקום, ומעשים שבין אדם לחברו. החלק הראשון שבראשון, החלק הראשון שבראשון, דהיינו בין אדם למקום, כי הראשון הוא המעשה, והמעשה יש בו שניים. אז הראשון זה בן אדם למקום, ועניינו קיום כל המצוות בכל הדקדוקים שבהם עד מקום שיד האדם מגעת. מה זה החסידות שבראשון? קיום המצוות. קיום המצוות זה עוד לא חסידות, זה צדיק, זה האמת. הוא אומר בכל הדקדוקים, כבר בכל הדקדוקים, לחוש לכל דקדוק שלא יחסר דבר, שיהיו מושלמים, זה כבר מראים פה קצת חסידות. בכל הדקדוקים שבהם, עד מקום שיד האדם מגעת. עד מקום שיד האדם מגעת, אנחנו עושים מזה כולה. אומרים מה נעשה, זה מה שאני יכול. חושבים כשכתוב עד מקום שאדם מגע, זה לכולה. זאת אומרת, אני לא יכול, אני, מה, מי אני, מה אני? עושים ענבה פה, בשביל לא לעשות הרבה דקדוק במצווה. הוא נהיה ענב, אומר, ידו מגעת. עד מקום שידו מגעת, זה חומרה קשה ולא פשוטה. אם אדם מתבונן, עושה ועושה, יכול לעשות עוד יותר. עד מקום שידו מגעת. כמו אחד שיש לו דבר גבוה והוא רוצה להוציא אותו, מעניין אותו הדבר, והוא מנסה, לא מגיע, עומד על בהונות רגליו, מותח את גופו, אוה, בסוף הגיע. אז זה מקום ש... ולפעמים הוא לא מגיע, אבל הוא לא מוותר, הולך מביא כיסא ועולה עליו, לפעמים מביא גם סולם. זה, כל זה עד מקום שיד אדם מגע, צריך להשתדל עוד ועוד ועוד, ואנחנו חושבים שזה לכולה, כאילו עד מקום שידו מגע, אני מה, כאשר תשיג ידו, שמתנדב מתנת ידו, זה לא ידו מגע, לא מגע, זה עד מקום שידו, צריך לעשות כל ההתאמצות, זה לא פשוט. ולהם שקר חכמנו זיכרונם לברכה שיערי מצווה, ואמרו שיערי מצווה מעכבים את הפורענות, כי אף על פי שגוף המצווה נשלם זולתם וכבר יצא בזה ידי חובתו, הנה זה לכל המון ישראל, אך החסידים אין להם אלא להרבות בהשלמתם ולא למעט בהם כלל. יש עשיית מצוות של המון, אדם המוני, אדם שלא למד הרבה, הוא לא עושה מצוות, קיים, עושה עיקר מצווה, מניח תפילין, מניח תפילין.
ציצית, ציצית. מתפלל, מתפלל. איך מתפלל, כמה מדגדק, זה עוד שאלה. פה אנחנו מדברים דרכי החסידות. הוא צריך להדר ולהוסיף, זה מכן לא מספיק, אפשר עוד יותר, אפשר להתרכז עוד יותר, אפשר להוסיף, אפשר לדגדק שלא תיכנס שום מחשבה בדעתו. עושה המצווה, הוא רוצה שתהיה בשלמות. ליבדי כולי על מה זה, גם ממידת חסידות. כל זה כשאדם מתאמץ כדי להשלים את הדבר עד היכן שידו מגעת, כמו שאמרנו, זה כבר מדרגה גדולה. זה כבר פה מתחילה להיות מידת החסידות. אני אחזור על הקטע הזה. ולהם שקראום חכמנו זכרם וברכה שיירי מצווה. המצווה עשה, אבל יש תוספות, יש דקדוקים, יש כמו אדם שאוכל מנה טובה, כן? אוכל. מה הוא רוצה? שואל אשתו, מה נעשה לך לאכול? הוא אומר, היום הוא רוצה קצת בשר, כבר הרבה זמן לא אכלתי, אני עושה קצת. אומרת לו, טוב, תביא לו בשר. הוא אומר, בשר לבד, קצת סלט, ורוצה עוד קצת מרק, טוב, רוצה גם קצת אורז, והקרוב אליו, קרשנה, זה מוסיף ככה. בסוף טוב, הביאה לו הכל, כל מה שרצה. גמר, אומרת לו מסביר, לא, אבל חינוח סעודה, שיירי מצווה. הוא רוצה גם איזה חינוח, אחד מתוק ואחד חמוץ ואחד בינוני, וככה הוא, אז הוא, אדם באכילה יודע, יודע שיירי מצווה ושיירי סעודה, ויש לזה שמות, זה משהו אחר, זה מנה עיקרית, זה מנה ראשונה, זה רביעית, זה... על ארבעה לא אשיבנו, וזה קינוח, וזה פרק פרי. יש לו שמות כדי שלא ייראה שהוא מגזים. הוא לא מגזים, חס ושלום. הוא לא מגזים. אבל במצווה, הוא אומר, עשיתי המצווה, מה אתה רוצה עוד? שמע כבר, בטרם תחיל וירדה, עוד לא התחיל, הוא אומר, גמר, גמרנו. תגידו, אבל רגע, מה אתה עושה? לא מספיק לך. אחרים גם את זה לא עושים. טוב. אם ככה רוצה לעשות, אז הולך ומתרחק מסכן. אבל אדם שיש לו, שמטה עצמו כלפי חסד, כלפי החסידות הזאת, הוא הולך ומוסיף. כמה שמוסיף, אומר עוד לא יצאתי ידי חובה. כי אני עובד עם הקדוש ברוך הוא, רוצה לעשות לו נחת רוח. איך עושים נחת רוח? מה ככה נעשה לו מצווה ככה? צריך בהידור, באהבה. ברצון, ישווה את זה עם הסעודה, כשהוא בא לסעודה, ישווה, אז קצת, קצת יעשה זה לעומת זה, ויראה אם הוא עומד במקום הנכון, או לא עומד במקום הנכון. ואמרו חכמים בסוכה למתחת עמוד א', שיירי מצווה מעכבים את הפורענות, העולם מלא פורענות, בעוונות הרבים. אדם, הולך, לא יודע איפה הולך. השם ישמור אתכם וישמור את עם ישראל. כמה פעמים אדם הולך והשם ישמור, איזה יש הרבה פגעים רעים. פול מצדך אלף ורבבה ממנך. אומרים רבותינו בברכות, יש אלף מזיחים מצד שמאל ורבבה מצד ימין. פול מצדך אלף ורבבה, 10,000 ממינך. ואם היית ניתנה רשות לעין לראות, אין אדם יכול להתקיים. רבותיי, אדם הולך, נופל, נשבר לו איזה, הולך, מאבד, מפסיד ממון. כל אלה המזיקים, ויש אלף מצד שמאל, ורבבה כאלה. יכולים אדם לאכול חס ושלום, שם יציב, שם יכול להיות לו. שמרו, ועוזרו, מי יכול להחזיק במצב? כמה פגעים אנחנו שומעים בכל יום? זה נפל, זה תאונה, זה מחלה, זה פיגוע, זה... לפעמים בכלום, בפריק. אז צריך לעשות משהו. אי אפשר להשאיר המצב ככה. אדם רואה ככה כל יום. לפעמים אדם כבר אומר, אני כבר עייף.
תראה כמה רצתי, תראה כמה השתדלתי ובעוונות הרבים, תראה מה קרה לי כאן, פה הפסד, פה הפסד, פה זה, פה זה, הילד נפל, הילד דעתה, שם הרחם. אז מה, מה צריך לעשות? זה דבר פשוט, רבותיי. צריך לחפש, אם באו איסורים על אדם, יפשפש, יחפש, ימשמש במעשיו. יראה מה עושה. פה אומרים לנו רבותינו, גמרא מפורשת. אנחנו מחפשים כל פעם איזה עצות, איזה סגולות. גמרא. שיראה מצווה מעכבים את הפורענות. ההידורים האלה שאתה עושה, ההשתדלות להשלים את המצווה, זה מבטל את הפורענויות. אז יפול מצדך, אלה איפה, ממיניך, אליך לא יגש. רק בעיניך תביט ושאלו מה דשעים תראה. כי אתה שמעשי. הדברים האלה שנראים בעיניו תוספות, אבל תוספות, כשאתה עושה אותם, כמו באוכל שאדם אוהב, אוהב לאכול וליהנות, רואים שהוא מחפש תוספות. אז למה במצווה? לא תחפש. זה אתה משמח הקדוש ברוך הוא. ומידותיו, מידה כנגד מידה, אתה משמח אותו, משתדל, הוא גם משתדל איתך. יסיר לך כל החוצים וכל המפרעים, וייתן לך להיות מאושר ולהיות שמח, סס ושמח. כי אף על פי שגוף המצווה נשלם זולתם, גוף המצווה אפשר להשלים אותו בלי שיירא מצווה, זולתם, בלי, בלעדיהם. הוא כבר יצא בזה ידי חובתו. אם עשה גוף המצווה כהלכתה, ודאי יצא ידי חובתו. הוא לא צריך את התוספות, הידורים, הוא לא חייב. הנה זה לכל המון ישראל, מספיק להם. אך החסידים אין להם אלא להרבות בהשלמתם, ולא למעט בהם כלל. חסידים שרוצים להיות חסידים, חסידים שרוצים להיות מדקדקים, שרוצים להיות בעלי תורה, או קרובים לבעלי תורה, או דבוקים בבעלי תורה, הם צריכים להיות מחפשים איך להרבות בהידורים ובשיערי המצווה. ולא למעט, ולא לומר אין לי זמן ואני מספיק ועשיתי חס ושלום. ולא למאוס ולא לקוץ בריבוי ובהשתדלות. עד רבה, הוא שמח ככל שהוא יכול להוסיף. כך צריך אדם לשים על ליבו את הדברים האלה ולחזור בהם ולשנן אותם עד שיהיו מלובנים וברורים בעיניו, וממילא לאט לאט גם יביא אותם לידי מעשה. זה דבר נחוץ וחשוב ביותר.